בא רב אלה ואומר יסוד נורא, שרק רב אלה אבי תורת הנפש יכול להגיד דבר כזה. אומר רב אלה לופיאן, הוא מבסס את הדברים שלו, אבל זה כנראה דברים שנשגבים מבינתנו. אומר רב אלה, תדע לך, אדם ששואל שאלות כאלה זה אדם שלא יודע מה נעשה בליבו של אדם. האדם מסתכל בעיניים, כמו שכתוב בספר שמואל, האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. רק הקדוש ברוך הוא רואה מה נעשה בליבו של אדם. אומר רב אלה לופיאן, כל גנסטר, ראש עבריינים, שנראה לך, איך אומרים, במלכו של עולם, מרצדס עם גג פתוח, יש לו נעלי קורקודיל, הולך עם מלבורו, הולך עם מלבורו, יש לו גורמטים, ויש לו פה, הולך עם חי, וכל זה, ואתה רואה אותו בא לשוק, כולם רועדים ממנו. אתה תחשוב שהוא פייטר גדול. אומר רב אלה, תדע לך, הבן אדם הזה שאתה רואה אותו ככה, כשהוא נמצא בארבע עמוד בבית שלו, הוא מרגיש אכול על התפקיד שלו. איך אני נראה כגנב? איך מסתכלים עליי בחוץ? שהוא בא לשוק הכרמל, שם זה מעוז השלטון שלו, אז הוא נראה כולם וכולם רועדים ומתחילים לצעוק, הכל בזול, הכל בזול, כי השריף הגיע. אבל כשהוא הולך הביתה והוא נמצא עם הארבע עמוד שלו, ולמטה נמצא השוטר שמפחד שעוד רגע יבוא איזה טילה או ירים לו את הבניין, ומה יש עליו השגחה מכל כיוון, כשהוא יושב עם עצמו, עם אשתו ועם הילדים, הוא מתבייש במצב שלו. אין לנו להבין מה המצב של בן אדם כזה. כך אומר רב אלה לופיאן להסביר את היסוד של הדברים האלה. על פי הדברים האלה שכותב רב אלה לופיאן, נוכל בעזרת השם להבין את המשך הדברים שהוא כותב בספר לב אליהו. כותב רב אלה לופיאן, בוא אני אסביר לך, רק הקדוש ברוך הוא, שהוא שברא את האדם ויודע את טבעו, יכול לקבוע הלכה כזאת, שהגנב שהתבזה מקבל 20% פחות בעונש כי הוא התבזה. אתה כלפי חוץ לא רואה כלום, אתה כלפי חוץ מסתכל עליו, אתה לא רואה על הגנב שום בושה, הוא סוחב את הכבש כמו כולם. אבל אני הקדוש ברוך הוא, שאני יודע מה בליבו של האדם, אני אומר לך, האדם הזה בוש ונחלם כשהוא חוזר הביתה. כשהוא מביא הביתה, הוא מביא איתו את האוכל הביתה, כולם אומרים לו, הבאת את הכבשה, הבאת את האוכל. דע לך, אומר רב אלה לופיאן, האדם הזה, הקדוש ברוך הוא, שהוא מסתכל על ליבו של האדם, הוא אומר לך, בלב שלו פנימה האדם הזה אכול. והקדוש ברוך הוא, כשהוא מודד עבירה, והקדוש ברוך הוא, כשהוא מודד מצווה, הוא מודד אותה לפי הצער, לפי העלבון, ולפי ההנאה שהיה לו הן בעבירה והן במצווה. מושלמת. והקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב ברבדים הכי נמוכים, להבין כל עבירה, כמה הנאה היה בה, כמה חרטה היה בה, כמה צער היה בה, כל דבר בא לידי מניין. והדבר הוא דק מן דק עדי נבדק, לשונו של רב אלה לופיאן. אם כך זה בעבירה, על אחת כמה וכמה שזה במצווה. ולא יבוש מפני המליגים עליו. אדם הולך לעשות מצווה, והוא מתבזה בקיומה של מצווה. אנשים צוחקים עליו. אנשם עושה מצווה ויש לו צער בקיום המצווה, אומרת המשנה במסכת אבות, לפום צער האגרה. לפי הצער, אומרת המשנה, טוב אחד בצער ממאה שלו בצער. הקדוש ברוך הוא בוחן, הוא אומר לך, אני אומר לך, האדם הזה התבזה. אתה לא רואה את זה כלפי חוץ, כולם סוחבים כבשים. זה נכון שכולם סוחבים כבשים, אבל הוא חוזר הביתה כגנב מבוזה. למה לקחת אותו מפה? על פי מה שהמפורשים מבינים בגמרא, הפירוש הוא בן אדם זקוק להערכה. הכבוד של האדם זה החיים של האדם. אנחנו צריכים לברוח מכבוד, זה ודאי. אבל כל אחד יודע את ערכו, כל אחד יודע מה הוא שווה. הוא לא צריך לדרוש בשביל מה שהוא שווה דרישות, אבל כל אחד יודע מה שהוא שווה. אחד שהוא מומחה גדול במקצוע מסוים, הוא רופא שיניים, הוא לא צריך להתגאות, הוא רופא שיניים. צריך להתגאות שהוא רופא שיניים, יש לו את המקצוע, הוא יודע, הוא רופא. להביא אלף עבדי הבדלות, אחד שהוא מגיד שיעור, הוא צריך להתגאות שהוא מגיד שיעור, הוא יודע שהוא מגיד שיעור. הוא יודע שהוא רב בית כנסת, הוא יודע שהוא רב קהילה, הוא פויסק, יש לו תפקיד מסוים. הוא לא צריך להתגאות בזה. אבל כל אדם זקוק להערכה, שיעריכו אותו. הערכה של האדם זה החיים של האדם.
וכשלוקחים ממנו את הכבוד המינימלי הזה, שזה הערכה של האדם, האדם מעדיף למות, זה מה שאמר לנו חוני. אנחנו לא כל כך מבינים את זה. אבל בוא ונראה מה שרבנו יוינה כותב בשערי תשובה. בוא יצי שם רע. אומר רבנו יוינה ללמד חובה הקוסור. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותך. שלהוציא לס כזה על אישה זה יותר גרוע ממוות. כי צער הכלימה מר ממוות, כותב רבנו יוינה. להוציא שם רע זה נצחי, מוות זה חד פעמי. צער הכלימה, כותב רבנו יוינה, הוא מר ממוות. שמביישים בן אדם, הורגים אותו. אתה לא יודע כמה אתה הורג אותו. על פי הבסיס הזה, נוכל להבין מה אמר דוד המלך. דוד המלך רודף אבשלום, אבשלום רוצה להרוג אותו. הבן שלו אבשלום הולך להרוג, ראיתם מושג כזה, בן רוצה להרוג את אבא. רודף אחריו להרוג, יש לאבשלום, יש גיבוי. מי נותן לו גיבוי? גדול הדור. אחיתופל נותן גיבוי לאבשלום להרוג את דוד המלך. הוא נותן לו גיבוי. היה לאבשלום חשבון, היה לאחיתופל חשבון, למה הוא נתן לו גיבוי? דוד המלך נמלט, בורח, מתחבא מפני אבשלום. דוד המלך בשעה שהוא מבקש על הרדיפה של אבשלום אחרי אחריו, הרדיפה של אחיתופל אחריו, אומר דוד המלך בתהילים, פרק ד', בני איש, עד מה כבודי לכלימה? הולכים להרוג אותו, על מה הוא מבקש? למה אתם מבזים אותי, אומר המדרש בשוחר טוב בתהילים? למה אתם קוראים לי בן ישי? והמדרש מפרט, מדוע לא בא בן ישי? ערך בן ישי, בא בן ישי, אמר להם, למה אתם לא קוראים לי דוד? אין לי שם? אומרים רבותינו, זה הדאגה שלך? רוצים לחסל אותך! הבן שלך רודף אחרה להרוג אותך, אז אבשלום קורא לך בן ישי. אז מה? אבל רוצים לחסל אותך. דוד המלך יותר אכפת לו שקוראים לו בן ישי, מה שרוצים אחריו להרוג אותו. כי צער הכלימה מר ממוות. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, תאמין לי, אם יקראו לי את הבשר לחתיכות, טיפת דם לא תצא החוצה. קראו ולא דמו. תאמין לי, ריבונו של עולם, יקראו לי את הבשר, טיפת דם לא יצא החוצה. אני יושב בשיעור, לומדים נגעים ועולות, הלכות לשון הרע, לומדים שצרעת באה בגלל לשון הרע, אבל בוא נספונים, לומדים נגועים ועולות ובסמדרש, קם בן אדם אומר לי, תגיד לי, דוד, מה העונש של מי שבא על אשת איש? ואני קם ואומר לו, העונש שלו הוא בחנק ויש לו חלק לעולם הבא. ואתה מלבין פני חברך ברבים, אין לך חלק לעולם הבא. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תאמין לי, תקרא לי את הבשר, טיפת דם לא יצא, ייבשו אותי מרוב בושות. הוא לא מבקש, דוד המלך אומר, ואנוכי תולעת ולא איש. לדוד המלך אין רגשות של גאווה. אין לנו מושג מה זה בושה, תראה מה זה כוחה של בושה. על פי היסוד הנפלא הזה, נוכל בעזר השם להבין איך הקדוש ברוך הוא מעריך בושה. צער של 22 שתות ניתוק מהבן הכי אהוב של בן אדם, שווים לחמש דקות של בושה. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. כך אמר יתרו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. הקדוש ברוך הוא יודע להעניש מידה כנגד מידה. אומרים חז"ל בגמרא מסכת סודה, בהקר בישר ובהקר בישרוהו. יהודה לקח את הכותונת של יוסף ואמר לאבא שלו, הקרנה, למי הכותונת והפילים? הקרנה, למי הכותונת הזאת? נו, אומרים חז"ל, במידה כנגד מידה. באה אליך תמר, מעידים עליה שהיא זינתה, יושבים בבית דין. יצחק אבינו, יעקב אבינו, יהודה, שלושה דיינים יושבים בבית דין, הוציאוה ותישרף. עומדת תמר, אומרת לאיש, לאיש אשר אל אלוה אנוכי ארא. הקרנה למי החותמת והפתילים, ומחדל הקר כנגד הקר. כותב הספר המאור שבתורה, מה המשוואה בכלל? הקר כנגד הקר, יעקב מנותק מהבן שלו יוסף 22 שנה. הקר כנגד הקר, מה הבושה של יהודה? 5 דקות? נכון, בשביל אבא שלו, הסבא שלו לא נעים, שניהם נמצאים פה בדיינים, ויהודה אומר, צדקה ממני, הוא לא מתבייש, אומר, מוטף שאסרף כאן באש ולא אסרף באש של עולם הבא. אתה משווה 5 דקות לניתוק של 22 שנה מבן? אומר הספר המאור שבתורה, התשובה היא כן, לא אני, הקדוש ברוך הוא קבע ככה.
חמש דקות של בושה שווה כנגד 22 ניתוק של ילד. תבין מהי כוחה של בושה. תבין מה זה נקרא לבייש בן אדם. אם נצטווינו להבין דבר מתוך דבר, אם הקדוש ברוך הוא דואג לכבודו של גנב שלא יתבזה, כמה אנחנו צריכים לדאוג לבושה של בן אדם רגיל. אם גנב שביזה את עצמו בגניבה ומגיע לו כדין, אתה ביזית את עצמך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא בלב שלו, אני יודע מה זה לבייש בן אדם. אני יודע מה זה לבייש בן אדם. אם על כבודו של גנב נזהר הכתוב, כמה הקדוש ברוך הוא מזהיר על כבודו של גנב, כמה אנחנו צריכים להיזהר על כבוד של בן אדם רגיל. להבין דבר מתוך דבר. תמיד זה בא לחסון. למה ככה? למה ככה? שום מילה. אדם מסוגל לחסל את הבן אדם השני ברגע, בחרצובות שבלשונו. אומרים לנו חז"ל, הבנת דבר מתוך דבר, זה שאלה שאדם נשאל אחרי 120. אם אני צוויתי אותך להתבונן בבושה של אבן, כמה אתה חייב להתבונן בבושה של בן אדם? אם צוויתי אותך להתבונן בבושה של גנב, כמה אתה צריך להתבונן בבושה של בן אדם רגיל? וכך אנחנו מסיימים את פרשת שקלים, שאיתה נוסיף בעזרת השם לשבת זו. פרשת שקלים, אומרים לנו רבותינו, אחד הסיבות שנסתבינו להביא שקלים, כדי לחפר על חטא מכירת יוסף. חטא מכירת יוסף, אומרים חז"ל במדרש, עם ישראל, השבטים מכרו אותו תמורת מטבע, אנחנו מביאים מחצית השקל לחפר על זה. הכל בסיס, שקלים ומשפטים, הכל בסיס אחד של בן אדם לחברו. אנחנו נכנסים לחודש אדר, חודש משנכנס אדר מרבים בשמחה. וזכינו הקדוש ברוך הוא שנהיה מאוחדים ומלוכדים, ושהקדוש ברוך הוא יראה שנראה כל אחד מעלת חברינו ולא חסרונם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.